נתבקשתי לעסוק בסוגיה ללמוד מן ההיסטוריה. וכאשר שקלתי על מה אני אלך לדבר, חשבתי שעל יהודי ארצות ערב אתם שמעתם ותשמעו פה הרבה. שמענו עכשיו את הרב אבדי מספר את ההיסטוריה המשפחתית שלו, ולכן בחרתי בסוגיה מן ההיסטוריה המזרח תיכונית, אבל לאו דווקא שנוגעת ליהודים, אלא דווקא לנוצרים בסוריה ובלבנון, ואני רוצה לחלוק איתכם את הסוגיה הזאת ולראות מה אפשר ללמוד מן ההיסטוריה כדי לייעל את הטיפול שלנו בשאלת עשיית הצדק לפליטים היהודים מארצות ערב. אם כן, אני רוצה לדבר על הטבח שנעשה בנוצרים בדמשק ביולי 1860. אנחנו שומעים על מה שנעשה היום בסוריה, הדברים מאוד דומים. בקיץ 1860 התחוללה מלחמת אזרחים בלבנון, באזור הלבנון. המלחמה הזאת גלשה ב-9 ביולי גם לדמשק, ותוך 5 ימים, ואני עכשיו מצטט לכם את הדיווח במנצ'סטר גארדיאן, עיתון בריטי, מה היו התוצאות של הטבח הזה בדמשק. 150 כפרים הועלו באש ונבזזו, כ-100,000 נוצרים הפכו לפליטים חסרי בית ופושטי יד, כ-10,000 נוצרים נרצחו, אלפי נשים נאנסו, ילדים נוצרים יתומים הוסלמו והועברו לאפוטרופסות של משפחות מוסלמיות. למה הבאתי דווקא את הדיווח מהמנצ'סטר גארדיאן? כדי לדבר על חשיבותה של התקשורת הבינלאומית. רבותיי, הרבה מעשי טבח היו לפני כן במזרח התיכון. הרבה פליטים היו במזרח התיכון עוד לפני כן. אבל כאשר מתחוללת מהפכת התקשורת במאה ה-19, וידיעות על מה שמתרחש במזרח התיכון מגיעות לאירופה, ואירופה מתעניינת במה שנעשה במזרח התיכון, אז גם יש פעילות בינלאומית שתכף אדבר עליה, ביחס לפגיעה בנוצרים במזרח התיכון. ועל המסקנות מן העניין הזה אני אדבר יותר מאוחר. אם כן, הידיעות שמגיעות לאירופה על הטבח שנעשה בנוצרים, על הפליטים הנוצרים הרבים, הידיעות האלה מחוללות סערה, הן בדעת הקהל האירופאית, אבל גם אצל הממשלות האירופאיות, ומעצמות אירופה מחליטות על משלוח של כוח צרפתי שינחת בחופי לבנון ויעשה סדר, וישיב את השקט על כנו, ובאמת 6,000 חיילים צרפתים נוחתים באוגוסט 1860, ומשיבים את הסדר על כנו באזור, ומאז בעצם אנחנו מכירים את לבנון כיחידה אוטונומית נפרדת מסוריה, וזו ההתחלה בעצם של מדינת לבנון. אבל מה שחשוב לענייננו הוא שבמקביל להגעת הצבא הצרפתי, מעצמות אירופה הקימו ועדה, קרן מיוחדת למען הפליטים הנוצרים. וזה דבר שנעשה באופן מיידי. קרן שיועדה לשיקום הפליטים, לפיצוי שלהם. חלק נכבד מן הפיצויים הגיע מכנס אדיר בסדר גודל של 20 מיליון פיאסטר שהושט על המוסלמים שהיו מעורבים במעשה הטבח והרצח. אנקדוטה במאמר מוסגר אני אומר שאדולף קרמיה, מי שהיה אחר כך נשיא האליאנס ושר המשפטים של צרפת, ומשה מונטיפיורי עמדו באירופה בראש קרן מיוחדת שאספה תרומות מן היהודים ברחבי העולם כדי לשקם את הפליטים הנוצרים. האמונה שלהם הייתה, וקרמיה ביטא את זה בקול קורא ליהדות אירופה, שעכשיו אחרי שהנוצרים נפגעו כתוצאה מקנאות דתית של המוסלמים, הם יבינו כמה שלילית היא הקנאות הדתית, הם יפסיקו לרדוף את היהודים, וכך תיפסק גם האנטישמיות. אשרי המאמין, אבל כך היה העניין. מסקנות מן הדברים אותם העליתי כאן מאוד בקצרה, ואנחנו התבקשנו לדבר מאוד בקצרה. אם כן, בראש ובראשונה, יש לחשוף את דעת הקהל בארץ ובעולם למידע אודות סוגיית קיומה של שאלת הפליטים היהודים מארצות ערב,
בלי מידע. רבותיי, אנחנו לא זקוקים להסברה. אנחנו זקוקים קודם כל לתת את המידע. במקום שיש ידע, נאמר אתמול על ידי אחת הדוברות כאן, במקום שיש ידיעה יהיה גם צדק. במקום שאין ידיעה לא יהיה צדק. והעניין השני הוא, לאור מה שתיארתי על הקמתה המיידית של ועדת פיצויים לפליטים הנוצרים, המסקנה השנייה היא שכשהעולם רוצה, העולם יכול. ומה שאנחנו צריכים לעשות כאן זה לפעול בצורה שכזאת שהעולם ירצה, העולם ידע את האמת, ולכן הכרה בצדק תביא גם לעשיית הצדק. אני רוצה להכריז בזאת כבר על התרומה שלי בעניין הזה. מעצם היותי יושב ראש ועדת ההיסטוריה, מקצוע ההיסטוריה במשרד החינוך, אני מתחייב כאן לפתוח בתהליך להכנסת יחידת לימודים אודות סוגיית הפליטים היהודים מארצות ערב למערכת הלימודים. סליחה? מסע ומתן אנחנו ננהל אחר כך. תראו, כל מסע ארוך מתחיל בצעד קטן. צריך להתחיל באיזשהו מקום. אני רוצה לסכם ולומר כך, שלא בטובתם יהודי ארצות ערב, בין שהיו ציונים ובין אלו שלא היו ציונים, זוהו וסומנו כחלק מן המפעל הציוני ומן המדינה הציונית החדשה. הסבל, הרדיפות, החרמת הרכוש והגירוש נבעו בחלקם הגדול בשל הקמת מדינת ישראל. מכאן אחריותה של מדינת ישראל להשגת צדק ועשייתו ליהודים פליטי ארצות ערב. תודה רבה לכם.